עכשיו, אתה שאלת שאלה, מה אתה שאלת? הנוסחה לפתירת כל בעיה. יפה, אתה שואל מה הנוסחה לפתור כל בעיה. עכשיו בוא נניח שלי אין נוסחה לפתור כל בעיה, נניח. כן. אבל על סמך העובדות, יש לי נוסחה לפתור הרבה בעיות. כן. זאת אומרת, גם אם לא תביא לנו את הנוסחה לפתור כל בעיה, לפחות תביא לנו את הנוסחה לפתור הרבה בעיות. איתה, חכה, תמתין. כן. מה לחוץ לך, תגיד לי. לא, זה חבל. אתה אומר ככה, על סמך הממצאים התברר שכנראה שיש לי נוסחה לפתור הרבה בעיות. נוסחה כללית. מה, אתה תביא את השאלה, אנחנו נלביש את זה לתוך המשוואה ונביא לך את ה... נכניס את זה פנימה, זה כמו בלנדר כזה, תכניס מה שאתה רוצה, יוציא לך איזה... תגיד מה אתה רוצה, איזה סמיכות, יוציא לך אותו. כמו שיש היום מדפסות תלת ממדיות, אתה מכיר את זה? כן. יש לך מדפסת שאתה שם לזה חומרים מסוימים, והוא מדפיס לך, הוא מספיס לך משהו, כאילו מדפיס לך לא נייר, מדפיס לך מוצר. בסדר, אתה יכול לדפיס כל מיני דברים. בכל מקשה, יש איזו נוסחה כללית, אתה תביא את השאלה, אנחנו קודם כל נכניס את זה לנוסחה, ואני אוציא לך את התשובה. עכשיו, גם אם אין לי, אני טוען שיש לי. גם אם נגיד שאין לי את הנוסחה הכללית, לפחות יש לי נוסחה להרבה דברים. אתה אומר, בוא נסתפק, תבינו את הנוסחה הזאת. עכשיו, בעצם מה השאלה? אז מה השאלה? יפה, השאלה היא מה הנוסחה. אז אם אני צריך לסכם לך את כל הנוסחה בשלושה משפטים, אני אגיד לך שאין הבדל בין השלם, זאת הנוסחה של כל הבעיות בעולם, בכל הפתרונות, בכל ההקשרים. אם אתה רוצה שאני אתמצת לך את התמצית של מה שהבנתי, שמזה אני מביא את התשובה לכל השאלות, זה שאין הבדל בין מה שיש לו למה שאיננה. זה התמצית, זה כאילו הפואנטה של הנוסחה. אלא מה? שעם זה אין לך מה לעשות. טוב, הבנת, אוקיי. אלי, כן, אני אבין. קודם כל, גם לא בדיוק הבנת מה זה אומר, אבל בוא נניח שהבנת, אוקיי, עכשיו יש לי בעיה עם אשתי, יש לי עכשיו בעיה עם פחד, יש לי בעיה עם זה, איך אני פותר את זה, מה הקשר כן? התשובה הזאת זה כמו להגיד, אין בעיה. לא, בדיוק. אז יש לו טיפש, שלא הבין בכלל מה אמרתי, והוא אגיד, הוא התכוון להגיד, אין הבדל, במובן של שום דבר לא משנה. אבל כפי שאנחנו יודעים, כשאני אומר אין הבדל בין השלילה, אני לא מתכוון לומר שום דבר לא משנה, הרי אני לא מושך לה שום דבר לא משנה, הרי אנחנו מדברים פה וזה משנה, ותגיד ככה ותגיד ככה, זה משנה ומשנה ולא משנה וזה לא משנה. כן, לא, אבל אני בא להגיד שעוד פעם, אם אתה תיקח את האין הבדל כפשוטו, זאת אומרת, אוקיי, הפתרון שלו זה שזה לא משנה וזהו. אבל אני לא מושך את זה לכיוון של האחדות השקרית, מה שנקרא של הלא משנה, אני מושך את זה לכיוון של הלא משנה היותר גדול, שזה אין הבדל בכלל באחדות לנפרדות, וזה משהו מחוץ לשכל, משהו כזה שהוא לא הגיוני כל כך, שאם תבין אותו, תבין את כל... כי כל השכל עובד לפי איזה פרינציפ. הפרינציפ של השכל זה שאין הבדל בין יהיה שכל לאין שכל, זה משהו מסוים. בכל מקרה, אז גם כן קשה להבין מה זה אומר, וגם כן עכשיו השאלה מה לעשות בפועל, או איך להבין את זה מה זה אומר. אז תסתכל, עכשיו תראה. כל ההסברים שאני מסביר, מישהו שואל אותי שאלה ואני מסביר לו מפה ומשם, זה הכל מבוסס על אותו פרינציפ. של אין הבדל, ומשם מסתעף ההבדלים וכו' וכו'. עכשיו השאלה היא אחרת, השאלה היא איך אפשר ללמוד את הנוסחה הזאת. השאלה היא לא מה הנוסחה, אני אמרתי לך את הנוסחה. הנוסחה היא שאין הבדל בין יש להם. תבדוק מה זה יש, תבדוק מה זה אין, אין הבדל ביניהם, תבין את זה, הבנת הכל. אין דוגמה למשל, אתה יכול לתת? דוגמה למה? לזה שאין הבדל בין יש להם, תן דוגמה למשל, משהו ספציפית שיהיה לי קל לקלוט את זה. לדוגמה, נגיד שאתה אומר תן דוגמה. אוקיי. אבל תחשוב שנתתי דוגמה. ותחשוב שלא נתתי דוגמה, זה אותו דבר. מה? אתה אומר תן דוגמה, נכון? לא, תן לי לתפוס משהו. סתם, אנחנו לא באמת ניכנס לזה עכשיו, וזהו, זה רק היה רציתי בדיחה כזאת, תקשיב. לא, נגיע לשם עכשיו, בוא נלך למשהו אחר. עכשיו השאלה היא כזאת, איך אתה בעצם יכול לקחת את מה שיש פה ולהביא אליך? בוא נסתפ... עכשיו, אני לא אומר איך תיקח מה שיש פה ותחליף את מה שיש לך בראש, כי יבוא אחד ואגיד לך, תקשיב, אתה צריך לזרוק את השכל שלך ולשים את השכל שלי. אז תגיד לו, מי אמר, אולי השכל שלי יותר טוב? אתה יודע, שלך אולי יותר טוב. אני אומר לך, לא, בוא תיקח את מה שיש פה ותוסיף למערכת שלך. אתה אומר, בוא נסדרן. למה לזרוק את המנוע הישן? ולשים מנוע חדש. בוא ניקח את המנוע החדש, נוסיף אותו על המנוע הישן. אוקיי. יפה. עכשיו השאלה היא, זה איך לקחת את מה שיש פה? איך לחבר כמו במטריקס? שהוא כאילו הכניס לו את הדיסקים? אין בה, מה אתה רוצה ללמוד? אני אכניס לך את הדיסק, ואתה יודע לעשות את זה. עכשיו השאלה בעצם איך, אה? אינו קונג פו. נכון, כמו מטוס, כמו שמתדליקים מטוסים, איך אפשר עכשיו להעביר את האינפורמציה שיש פה
לא רק את האינפורמציה, כי אינפורמציה שמה אינפורמציה, רוצה לראות את הפרינציפ, את השכת, את המתוד, את השיטה, לתוך המוח שלך. את האלגוריתם, לפתרון הבא, שמישהו בא עם בעיה, מה המבנה שלפיו אתה פותר, שלפיו אני פותר את הבעיה. כי אם נשים להם, נגיד שהוא שאל אותי את השאלה, מאיפה אני מבין במשהו זה? אני, זה לא מתוך, נגיד מה שהסברתי, לא קודם נגיד על יזמות וזה, מאיפה? פשוט לקחתי את הבעיה, הכנסתי אותה למשוואה, אמרתי, אוקיי, זה טוב, זה רע, זה יתרון, זה חיסרון, זה מחויב, זה אפשרי, זה פה, זה שם, הנה, זה בינגו, זה הפתרון. עכשיו, יש לך שתי שורשים, ויש מבנה מסודר. עכשיו. אבל אתה לא יכול לטעות במבנה המסודר הזה? אין אפשרות. תראה, המציאות עובדת לפי מערכת אחת. יש פה סדר בעולם, יש חוקים, המציאות עובדת לפי חוקיות מסוימת. אם זה החוקים, זה החוקים. תראה, אם נעבור למציאות אחרת, אולי חוקים אחרים. כרגע במציאות הזאת זה החוקים. זה חוקי המשחק, אין אפשרות לטעות. זה חוקים שהם בטוח נכונים. זה חוקים שהם גם בטוח נכונים, מצד אתה יכול אפילו להוכיח לוגית שהם נכונים. עכשיו השאלה היא, זה עוד פעם איך לוקחים את מה שיש פה, מעבירים לפה, למה? כי אז אתה יכול לקחת מה שיש פה ולהשתמש לצרכים שלך. נכון. זאת אומרת, אני אקח את הטכנולוגיה הזאת, ואני אשתמש למה שאתה רוצה, תשתמש. תפתור מה שאתה רוצה. עכשיו, איך עושים? אז מאחר שאם אני אגיד לך, אל תבדיל בין יש להם, זה לא אומר לך כלום, לצורך העניין, וגם אני אסביר לך את זה מהפעם, אתה לא תבין הרבה. לכן, מה שצריך לעשות זה לקחת כמה שיותר בעיות שלך, ולבקש ממני לפתור, להציע לך פתרון לפי השכל שלי. למה? כי אז אתה בא להם איזה בעיה, ולא משנה מה הבעיה. בעיה, תקשיב, אני לא יודע לקשור שרוכים בנעליים. תקשיב, יש לי בעיה, אני לא יודע איך איזה אוכל לאכול בצהריים. יש לי בעיה, אני רוצה להבין איך אני אצליח להבין שאין הבדל בין יש להם. בעיה, אני לא יודע איך אני אצליח להבין שאין הבדל בין יש להם. יש לי בעיה שאני, משהו, בעיה. ואז שאתה בא אליי, אני בעצם עוזר לך לפי המקום, אני כאילו לוקח את מה שאני יודע ומצמצם אותו. נותן לו שכל. ומצמצם אותו, ומצמצם אותו, כי אני לא יכול את המקורי לתת לך. רבי נחמן אמר ככה, יש אור שהוא מהיר באלף עולמות. יש אור מסוים, אור, תאורה מסוימת שהיא באלף עולמות, אור מאוד חזק שהיא כאילו מהירה את כל היקום, אלף יקומים יש לאור חזק, אבל אי אפשר את האור הזה להשיג אותו כי אם כולו. ובבת אחת, זאת אומרת, אם אתה רוצה, עכשיו, אם היה לך את האור הזה, הסתדרת, אבל אתה לא יכול, אתה לא יכול להשיג חצי שלו, כאילו, או שיש לך אותו או שאין לך אותו, אין פה... אתה לא יכול באמצע, כאילו, זאת אומרת. אין אמצע, או שיש לך אותו, או שאתה אלוהים, או שאתה לא אלוהים, אין אמצע. או שאתה מתחזה, או שאתה הסתם, או שאתה אלוהים, אתה לא יכול להגיד, אני כמעט אלוהים, אין, או שאתה כן או שלא, או שאתה חי או שאתה מת. את איתנו, גברת? כן. אם החיים שלך קשים, נדבר על זה אחר כך. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו תסתכל, תראה, עכשיו, אז מה הוא אומר? הוא אומר, אז מה הפתרון? הוא אומר, יש צדיק שהוא, יש לו מה, והוא לוקח את המה שלו, ועם המה שלו הוא מחלק אלפים למאות, ואז הוא נותן לך את השכל הגדול בצמצומים. זה כתוב בשיחות הר"ן. מה זה מה? וכבר דיבר, יפה. מה זה מה? מה זה כלום. יש צדיק שיש לו יכולת של כלום. מה הוא יכול לעשות? הרבה כלום. כלום, מי שיכול לעשות כלום זה הרבה מאוד. והוא לוקח את היכולת שלו להתחבר לכלום, ובאמצעות הסכין הזה של הכלום, הוא יכול לקחת את הדבר הכי גדול, לחלק אותו לחלקים, ואז נצא לך כל פעם חלק קטן, חלק קטן, חלק קטן מהדבר הגדול, ועל ידי זה אתה בונה את הדבר הגדול. באותו הקשר הוא גם אמר, שאיך תדע לזהות צדיק הזה, אז הוא אומר, אחד הדברים שמייחדים את הצדיק הזה, זה שהוא נוקם ונותר. ובדיוק בהקשר הזה, שרק אם הוא נוקם ונותר כנחש, רק הוא יכול... אם יש לו את הדבר מפוחו, שהוא גם צדיק והוא גם מסוגל לנקום ולנטור, כי אם הוא צדיק שהוא מוותר לכולם, זה לא יכול לעזור לך. מה אתה מקרב אותו? לא הבנתי. אחד שאם פגעת בו, הוא יזכור לך את זה אלף שנה קדימה. והוא ייכנס איתך לחישובים, בעוד הוא מנהל פנקסנות והכל מסודר אצלו. עכשיו, אם אתה רואה צדיק שהוא כאילו, שהוא לא מסוגל לעשות את החישובים הקטנים, ולדעב, אני צדיק, אני לא, מה זה משנה מה הוא אמר לי? עזוב, זה לא יכול לעזור לך. אתה צריך למצוא אחד שהוא גם לא משנה לכלום, ושהוא גם עושה את החישובים הקטנים. זאת אומרת, דבר והיפוכו אתה מתכוון. בדיוק, בדיוק. בין כך ובין כך ובין כך, הטכנולוגיה היא כזאת. יש, בליקוטי מוהר"ן, יש דבר שנקרא משרא דסכינא. מה זה משרא דסכינא? מה זה משרא דסכינא? משרא דסכינא? מה זה משרא דסכינא? משרא דסכינא זה ערוגה של סכינים. עכשיו, אז כתוב ככה.
משהו עד לסכין, האם יש לך ארוגה של סכינים? עם מה קוצצים ארוגה של סכינים? זה בליקודי מרן בחלק א' בתורה למד. כתוב ככה, משהו עד לסכין במאי קטללה, אם יש לך ארוגה של סכינים, בחצר צמחה ארוגה של סכינים, איך תקצוץ ארוגה של סכינים? הרי מה תקצוץ את הסכינים עם סכין? אז כתוב, בקרנה דחמרה, אז אתה צריך לקחת קרן של חמור, עם הקרן של החמור לקצוץ את הארוגה של הסכינים. אז שאלו אותו, אמרו, ומי כקרנה דחמרה? אז אמרו לו, רגע, אבל יש לחמור קרן? אז הוא אמר לה, ומי יש עוד לסכינה מיהווה? אמר לה, מה, ויש לכמש קרן, יש הארוגה של סכינים? אז מה רבי נחמן הסביר? אמר ככה, השגת אלוהות אי אפשר להשיג, כי אם על ידי צמצומים רבים. אם אתה רוצה את השכל המרכזי, אתה יכול להשיג, אתה לא יכול להשיג אותו אלא על ידי צמצומים רבים. מה זה צמצומים? מעילה לעלול, משכל עליון לשכל תחתון. כמו שאנו רואים בחוש, שאי אפשר להשיג שכל גדול, כי אם על ידי התלבשות בשכל התחתון. צריך לקחת את השכל הגדול, להלביש אותו לשכל התחתון, ודרך זה אתה יכול להשיג את השכל הגדול. כמו המלמד, שרוצה להסביר שכל גדול לתלמיד, הוא צריך להלביש אותו, את השכל הגדול, בשכל תחתון וקטן, כדי שיוכל לתלמיד להבין לו, דהיינו, שהוא מציע לו מתחילה הקדמות ושכלות קטנים, שהם סבב לו תחילה, כדי להבינו על ידי זה המכוון שהוא שכל עליון וגדול. רבי נחמן אומר פה ככה, וצריך כל אחד לבקש מאוד מלמד הגון כזה, שיוכל להסביר אותו, להסביר ולהבין אותו שכל עליון וגדול כזה, דהיינו סגות אלוהות, כי צריך לזה רבי גדול מאוד מאוד, שיוכל להסביר שכל גדול כזה, כדי שיוכלו קטנים להבינו, וכל מה שהוא קטן ביותר, כך הוא צריך רבי גדול יותר. וכולי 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 וכולי. עכשיו, מה זה אומר פה? מה זה אומר? שיש עד הרבה שקרנים במדינה. זה אומר משהו אחר עכשיו, זה אומר כזה דבר. זה אומר שבפרקטיקה, ככל שתיקח יותר בעיות קטנות ותנסה לגרום לי לרצות לעזור לך, להסביר לך איך השכל שלי פותר את הבעיה הקטנה שלך, ככה אתה מגדיל את הסיכוי שלך לתפוס את הפרינציפ של השכל שלי. אתה הבנת? כן, הבנתי. ככל שאתה תיקח יותר מקרים פרטיים, בעוד קטנות, לא יודע מה הבעיה, יש לי בעיה, אני לא יודע איך לצבוע את הבית. יש לי בעיה, אני עכשיו זרקו אותי מהעבודה, לא יודע, יש לי בעיה, כואב לי הראש אחרי צהריים. סתם בעיות. סתם בעיות. בעיה, כן, יש לך שאלה יפה, עכשיו אתה יכול לפתור את זה לבד. אתה יכול להגיד, בוא נלך אליו, נראה מה הוא יגיד לי. ואז כשאתה שואל לי את השאלה, אני לא נותן לך רק את התשובה, כפי ששמת לב, אני לא נותן לך, אני מסביר לו את הרציונל מאחורי התשובה. ואז אתה לאט לאט בונה את המבנה החשיבתי, ועד שזה מתחבר לך, עד שזה מתחבר לך לחיים שלך. למה? כי יש בן אדם שבא אליי, נגיד, לקבל ייעוץ, שהוא בא חד פעמי, יש לו שאלה, הוא שואל שאלה, נותן לו את התשובה, נסע לשלום. יש בן אדם, והוא לא הבין איך נפטר הבעיה, אבל נגיד בן אדם שבא ללמוד לדוגמה, אז אני יכולתי לתת לו את התשובה. אבל לא רציתי לתת לו את התשובה, רציתי להסביר לו לפי מה נותנים את התשובה, כי לא סתם לתת לו תשובה, שיהיה גם יותר חכם, להסביר לו את המבנה שמאחורי התשובה. עכשיו, ככל שהוא ייקח יותר מקרים, ואני אסביר לו את המבנה של התשובה, אז פתאום בראש שלו הוא יתחיל לראות, הוא פתאום יתחיל לראות את השאלות בצורה אבסטרקטית, הוא פתאום יתחיל לראות את המהות של השאלות, יתחיל לראות את המבנים של הדברים. עכשיו, עוד דבר, כי כל מה שאני מלמד, אנשים רואים את זה הרבה בצורה מופשטת. זאת אומרת, איך קשור לחיים שלי הלימוד הזה? אבל אם אתה לוקח שאלות מהיום-יום, אתה שואל שאלה, איך אני אפתור את זה? ואז אומר לך, בוא נחשוב לפי המבנה הזה, איך זה מתלבש על הבעיה שלך. אז אתה פתאום רואה, רגע, אז משהו הסביר לי המבנים הגדולים האלה, זה מתלבש לי, הנה, לפרקטיקה. כן. ואז אתה מתחיל להטמיע את השכל, האחד או מה שזה לא יהיה, לתוך המערכת שלך. עד שזה מסתנחרם. ואז אתה פועל מכוח זה. ככה זה עובד. יש אנשים לצורך העניין, נגיד, היום מישהו דיבר איתי על איזה משהו שעשינו תרגולות, תרגולות, תרגולות על איזה עניין, פתאום הוא נפל איזו סיטואציה ובדיוק הוא זיהש מבנים דומים. המוח שלו פתאום קלט מבנים דומים. זה יכול להבין. הוא קלט, איך הוא הבין את זה, הוא לא יודע איך הוא הבין את זה, אבל הוא קלט שיש פה איזה פרינציפ כזה, הוא כאילו קלט איזה מבנה דומה, הוא הביא את התשובות, הביא כאילו מה שהוא רצה, איך הוא ידע את זה. וזה מאוד תרגול, עוד דבר, עוד דבר, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד שאתה פתאום קולט את המבנה, ועד שאתה קולט את המבנה, אתה בזמן אמת, אתה יודע ליישם אותו. זאת אומרת, שאם אתה תשאל אותי, מה הנוסחה הכללית? אתה רוצה את הנוסחה הכללית בשתי מילים? אין הבדל בין שניהם.
קצת פחות מהכי גבוה. אתה רוצה בשלוש מילים? לא. כל דבר יש לי יתרונות וחסרונות. זה אמר לך משהו? עוד פעם, יש כל כך הרבה שכבות שאנחנו בסוף צריכים לרדת לשכבה שלך. הלקוח צריך לחשוב שיש יותר יתרונות וחסרונות במוצר. זאת אומרת, לפי מה ש... אבל מתחת לזה יש שם השכבה של יתרונות וחסרונות, ואיך עובד היתרונות וחסרונות, ומה מחייב את היתרונות וחסרונות, האם חייב שיהיה יתרונות וחסרונות, ומה גורם לכך שזה יהיה, ומה יש מעל זה, ואיך תדעו לי במוח, תדעו לי לפני המוח, יש לך המון שכבות בפנים. רק שאתה אומרת משהו יפה. פה, שאם דוגמה לוקח כאילו בכל דבר יש לו את היתרונות החסרונות שלו, אני תמיד הייתי עושה שווה. עכשיו בוא, לך, בוא, ההפך תעשה. תמצא את היתרונות כדי שזה לא יהיה שווה. נכון. אבל בשביל לדעת איך לעשות את זה, אתה צריך לדעת... זה יותר קשה לי. יפה, בשביל לדעת, אני יודע, כרגע, יפה, בשביל לדעת איך לעשות את זה, צריך להבין איך עובד המוח. לפי מה המוח מחליט שזה יתרון וזה חיסרון? למה יותר קל לי כאילו לראות כאילו שזה... למה אתה עובר נושא? מה? זה לא נושא השיחה עכשיו, אני מסברתי משהו אחר. אי אפשר להתייחס באופן כללי, להגיד מה זה בעיה, כאילו שאלה לי לבן אדם שבעיה, מה המשחק... בעיה נובעת מחוסר ידיעה של חוקי המשחק. בעיה לא יכולה להיות קיימת. כי או שיש פתרון, או שאין פתרון. עכשיו, אם אין פתרון, אז אין בעיה, כי אין פתרון, אז זה מחויב, אז אין בעיה. אם יש פתרון, אז גם כן אין בעיה, כי הנה הפתרון, תפתור, מה אתה רוצה? אתה מבין? עכשיו, מה זה בעיה? בעיה נובעת, יש שאתה לא מבין את החוקים, אתה לא מבין מה מחויב ומה אפשרי. היית עכשיו הלבשתי לך את זה מחויב אפשרי. בעיה נובעת מזה שאתה לא יודע מה מחויב ומה אפשרי. אם היית יודע, בטוח לי שזה מחויב, בטוח לי שזה אפשרי, אין שום בעיה. למה, איפה בעיה נובעת? יש לך ספק. אתה אומר, רגע, זה אפשרי או מחויב? זה אפשרי או מחויב? אפשרי או מחויב? אני הראיתי לך דוגמה שבעיה, הלבשתי לך אותה לאפשרי ומחויב. אני יכול להמשיך לך בעיה, ליתרון וחיסרון. בעצם בעיה זה קונפליקט. מה זה בעיה? שאתה רואה חיסרון ולא רואה יתרון. נכון, בעצם בעיה זה קונפליקט. לא, אני הלכתי על חוסר ידיעה. בעיה נובעת מחוסר ידיעה, מזה שאתה לא מבין משהו. כל הבעיות שלך נובעת מזה שאתה לא מבין משהו. לדוגמה, קח אותך, נגיד, מה שאתה שאלת קודם, אתה לא הבנת אפילו מה רצית לשאול. אתה כזה במורפל, תבין, איך אני גורם, לא... ואז אני... אוקיי, בוא תחשוב, תחשוב. או, הנה, הבנתי את השאלה. אז זאת התשובה. אם אתה מתבונן, אז תבין את השאלה, הבנתי את התשובה. זה, אבל אי אפשר לומר, להגיד שיש פה חוקיות מסוימת, שאם יש בעיה, צריך קודם כל להבין את הבעיה, נגיד שזה... לא קודם כל, לא קודם כל. צריך להבין את הבעיה, ואז מוצאים את התשובה. הבנת הבעיה היא התשובה. אבל זה לא משנה, זה עכשיו אנחנו פעם חוזרים לסיסמאות. אני דיברתי באופן כללי. תקשיב, כי זה עוד פעם סיסמה, זה עוד פעם סיסמה, אני מסביר לך באופן כללי, ככל שתיקח יותר מקרים פרטיים שלך ותנסה איכשהו לעשות עליי מניפולציה, לגרום לי לרצות לעזור לך, להסביר לך, כי אם אני כל כך הייתי רוצה, כבר הייתי משכנע אותך שתבוא לשאול אותי, כן? אבל אתה יודע, אין לי כל כך כוח, אני אומר בסדר, אם הוא ירצה שיבוא, לא ירצה שלא יבוא. אני מסביר לך, אם תצליח לעשות עליי מניפולציה, לשכנע אותי, לעזור לך, אז יהיה לי זמן לעצבים וחשק. זה תשובה אחת. אפשר להגיד שלמה שאני עושה עכשיו זה מניפולציה. יכול להיות, בסדר, יכול להיות, לא משנה. אם תצליח לשכנע אותי לרצות להסביר לך על כל פרט בחיים שלך, את המבנה שלו, אתה תהיה חכם. ואז מה שפה יעבור אליך, זה הכל. ועכשיו הוא יגיד, אין אפשרות שזה יעבור אליי. אוקיי, יעבור חצי אליך, עשירית אליך. אתה אומר, גם עשירית מהכסף שלו אני מוכן לחתום. אחרי יש לי שאלות בטומטמות קצת עכשיו. זאת אומרת, לפי מה שרבנו... זאת אומרת שנראות לך מטומטמות. לא, לפי מה שרבנו נחמן אמר, שתמיד בכל ודאות... מי זה רבנו נחמן? רבי נחמן. רבי נחמן. לא, זה רבן. אני יודע. רב של רב. משנה, זה ככה הוגלתי. סתם, סתם. זאת אומרת שתמיד צריך שיהיה באיזשהו מקום מישהו כמוך בתחום הזה. אז מה זה אומר? לא, סתם, בגלל זה אמרתי שאלה מטומטמת. זה סיכל אותי רגע. הוא בעצם אומר, מה, זה טעם מחויב, מה נעשה בלעדיך, כאילו? אולי, אני לא יודע. לא, תבין משהו פשוט, מה שיש פה, יש פה. מה ההבדל? שאני פשוט מימשתי את האופציה. איך מימשת? כאילו, אתה לבד מימשת. אני עשיתי משהו שאתה לא עשית. אני אגיד לך מה עשיתי שאתה לא עשית. אני אגיד לך מה עשיתי שאתה עשית, תקשיב. יום וליל. אם אתה לוקח, לא, לא יום וליל. אי אפשר לעשות את זה בכוח, הרי. סליחה. כבר קבעת שאי אפשר. אפשר לעשות את זה בכלל. אם אתה לוקח מים ומרתיח אותם, כמה זמן לוקח כדי להרתיח אותם? נגיד שיש לך סיר מים, כמה זמן לוקח להרתיח אותו? 10 דקות. 10 דקות. אתה מרתיח אותו דקה, שם אותו על אש הכי חזקה דקה, על איזה טמפרטור הוא הגיע? X. מסוימת. ואחר כך הפסקת. ואחר כך שמת אותו עוד דקה. ואחר כך הפסקת. ואחר כך שמת אותו עוד דקה. עשית את זה 30 פעמים. האם המים רתחו מתי שהוא? לא. יפה. אם לקחת את המים, עשית 10 דקות רצוף, רתחו? כן. יפה.
זה ההבדל. יש הרבה אנשים שלמדו הרבה, השאלה אם הם עשו את זה רצוף. אני עשיתי את זה רצוף. אתה מבין את ההבדל? הרבה אנשים ניסו להבין את עצמם, אבל אני עשיתי את זה רצוף. השאלה מתן לך סיבה, ידעת מה זה משנה עכשיו למה? ככה, קרה... ככה זה ככה, אומר שיש לך פוטנציאל, זה מעולה. אבל הוא פשוט צריך להבין. אני עשיתי את זה רצוף. אתה רוצה משהו, מה אתה רוצה? צריך להלתי השאלה, זה לא משנה. מה אתה רוצה? השאלה שלי היא אחרת. ששש, אל תעברו נושא עכשיו, בבקשה. עמי, עלה את נדבר? כן, דוק, רגע, אל תעברו נושא, אני חוזר הרבה מזמיר. יש הרבה אנשים שניסו להבין את עצמם. אבל הם ניסו להבין את עצמם שעה, שעתיים, שלוש, יום, יומיים וזה, וגם לא נכון, מי יכול להגיד שהוא באמת ארבעה ימים רצוף חשב מה זה אושר, ארבעה ימים רצוף, שהוא לא חשב שום, הוא לא ענה לטלפונים, לא דיבר עם אנשים, לא זה, רק על השאלה הזאת, הוא גם לא חשב על שאלות נוספות, לא חשב על פחד מוות, לא חשב, רק על השאלה הזאת, מה זה רצון? אי אפשר, אני לא מאמין. יפה. שוגע. אז בוא נניח להגיד, אז בוא נניח להגיד שבן אדם יושב, חושב על זה חמש דקות רצוף, ואחר כך הולך ועושה משהו אחר, נכון? אתה יודע, אתה יושב חמש דקות, פתאום המחשבה שלך בורחת. שזמת אני להסיר במים עכשיו. נכון. עכשיו, אז אני ישבתי על זה כל יום, כל יום. אתה מבין? עשיתי את זה הרבה פעמים. סליחה, עוד פעם, אני חוזר לאותו שאלה. אז מה שיש פה, יש גם פה, אלא מה, אלא מה. מה גירה אותך לעשות את זה למשל, אוקיי? כמו שהוא גרוע בלמבור, למשל דוגמה. אבל זה כמו לשאול, אבל זה כמו לשאול, אני אסביר לך. לא, אם אתה את הבנות והלכת לדעת זה לא נכון. מישהו הסביר לך איך, למה? היה לך את הכסף? אני אתן לך תשובה, זה כמו לשאול. אני אתן לך תשובה, זה כמו לשאול למה מישהו שעשה כסף עשה אותו. למה? כי הוא רצה, אתה ממך. לא, כי יש לו יצר לעשות כסף. כי ברור, כי הוא עצמך כתב. אני חייתי חיים כמוך, לא נכון. חייתי חיים כמוך. מה לא נכון? לא היה לך חסר משהו ולכן חפרת למקום הזה? אבל את לא מבינה שאם זאת התשובה אז גם לא צריך לשאול את השאלה, אבל זה ברור שאת התשובה, אז למה לשאול את השאלה? כל מה שאתה עושה זה בחיסרון. אני מספר לך סיפור לפי השפה שלו. אני קמתי בבוקר ורציתי להרגיש יותר טוב, וזה קשור גם למה שדיברנו קודם. איך למכור יותר. יש אחד שאמר, עזוב, תמכור הרבה, בסוף יתפוס. יש אחד אמר, עזוב, אני לא מוכר יותר הרבה, אני רוצה להבין איך זה עושה ולעשות את זה פעם אחת נכון וזהו. פעם אחת לסגור עסקה אחת טובה, ואחר לצאת לפנסיה. אין לי כוח כל הזמן לרדוף אחרי הזנב. זה רב, זה הגישה. יש כאלה אומרים, תעבוד כל יום, תחסוך שקל. יש כאלה אומרים, עזוב, תעשור, תחקור שנה, תביא את המכה, וזהו. משהו כזאת, זה גישות שונות. אני בכל מקרה רציתי להרגיש יותר טוב. מה בן אדם רוצה? להרגיש טוב. בוא נתחיל מלהרגיש טוב. ניסיתי להרגיש טוב, אז אמרתי טוב, איך אני יכול להרגיש יותר טוב? איך אני יכול להרגיש טוב, יותר טוב? אני יכול ללכת לראות סרט בקולנוע. אוקיי, אבל אז אמרתי טוב, איך אני יכול להרגיש עוד יותר טוב? אז אני יכול לעשות ככה, ואיך אני להרגיש עוד יותר טוב? אני יכול לעשות ככה. כל הזמן שאלתי עצמי איך אני יכול להרגיש יותר טוב. ואז אמרתי, אוקיי, עכשיו אני רוצה לשדרג את עצמי. אתה, אם אתה רוצה לשדרג את עצמך, מה אתה עושה? אתה רוצה לאיזה סרט, לא יודע, אתה קונה משהו. אני אמרתי, אני רוצה לשדרג את עצמי עוד יותר. אני רוצה למצוא דרך להרגיש טוב גם כשרע לי. בוא נמצא דרך. אוקיי. אני רוצה למצוא דרך להרגיש טוב, להרגיש חוויות חדשות. אני, זה מה שאני רוצה, מה שאני מחפש. אז חיפשתי איך להרגיש טוב, ואז חקרתי מה זה טוב, מה זה רע, מה זה רצון, מה זה פה, מה זה שם, מה זה שם, עד שגיליתי. זה הכל, זה הסיפור. תבין, אלא מה, שגם אתה רוצה להרגיש טוב, אבל כמה אתה באמת רוצה להרגיש טוב, אתה גם לא אכפת לך לסבול כל כך. יש לך פשוט כוח סבל יותר גדול משלי, זה ההבדל. תבין, אני פשוט אמרתי, לא מוכן יותר זה, אני רוצה עכשיו להרגיש טוב וזהו, אתה אומר את זה, נו, נסבול וזהו. אבל זה לא כל כך משנה, מה שאני מסביר לך, שמה שיש פה, יש פה, זו אותו מערכת הפעלה. זה לא שאלוהים מתגלה אליי ורק אני יודע, ואם אתה לא תשאל אותי, אתה לא תקבל את האינפורמציה. אני מסביר לך, אתה, תסתכל עליי. אלוהים הוא הפוס של שנינו לצורך העניין. יש מישהו שחולם חלום במטאפורה, מישהו חולם חלום שהוא אלוהים, ואני ואתה בתוך החלום שלו. זאת אומרת שאתה אלוהים כמו שאני אלוהים צורך, אני לא יותר ממך. אלא מה, שאני דיברתי איתו שלשום, עכשיו אתה גם יכול לדבר איתו. אבל אתה עכשיו זה אומר, עכשיו אני הולך תזמין פגישה, לא יודע מה הכתובת, לא יודע את הטלפון. אני אומר, תקשיב, אני השגתי. יש לי בספר טלפונים את הטלפון שלו, אומר לך את הטלפון, תתקשר. זה הכל. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? פרקטית זה אומר, אני חוזר ואומר עוד פעם. אני בסך הכל עוזר לך לממש את הפוטנציאל שלך. כמו שיש נגיד אנשים שאומרים, הוא השתלט לי על המוח. לאו דווקא עליי, על מישהו. אף אחד לא יכול להשתלט לך על המוח, כי רק המוח שלך יכול להשתלט על עצמו. ואם מישהו שיגע אותך, זה בגלל שהיית משוגע קודם, אף אחד לא יכול לשגע אותך. נכון, עכשיו, כי אם לא היה בתוך אחת השיגעון, אז איך השתגעת? אבל אם השתגעו לך למוח, כנראה שזה פשוט צריך... הוא שיגע אותי, מה זה הוא שיגע אותי? אולי... אבל בכל אחד יש שיגעון. נכון, גם בכל אחד יש חוכמה. אבל מישהו באמת מודע, אבל לא כל האנשים... מה אני מנסה לומר? אני... לא משנה, אני יודע, מה אני מנסה לומר? שאני לא מוסיף לך שום דבר שלא ידעת קודם.
בתת מודע. אני כן מראה לך דברים שדעת בתת מודע, שאתה יודע אותם באופן מודע. זה כמו שמישהו בא, כשהוא אומר חדש, אתה תמיד מתחת לנעל, יש לך יש שם את המספר. שם את הפסו. וכבר המספר היה אצלך, אני אומר לך, למה עכשיו תחפש? אתה כן, זה פה, כמו נגיד בתוכנית, נגיד מרוץ למיליון, אומרים לו, תחפש איזה משהו, אומר לו, תקשיב, זה המקום. למה לך עכשיו את כל המסלול ולעבור את כל המשימה? אמרת, כשאני גיליתי, אני מגן לך באוזן בשושו, אתה יודע, צריך להגיע לשם. זה הכל. זה בסדר, אבל עוד פעם, זה כמו בבחירות, אני חושב, נרגוש את הבחירות, אבל בגלל שאני עברתי דרך... אבל זה לא נכון, אני מבין מה אתה מסביר, זה לא נכון, למה זה לא נכון? זה לא נכון. וגם יש בזה גם חסרונות. תגיד לי, אם מישהו מגלה לך את המספרים של הלוטו, אכפת לך איך הוא השיג אותם? לא. יפה. אכפת לך שהוא ישב 50 שנה לחקור? לא, תביא עכשיו. הוא אומר לך, לא, אבל אני 50 שנה ישבתי לחקור ונתח ולפצח. שאם לא אכפת לי, חייבת אותם, גם אם אלוהים התגלה לך אתמול, לא אכפת לי, יש שואן אלוהים, תביא את המספר, קודם כל נביא את הכסף. אחר כך נשאר, נבדוק איך חייבת אותו. זאת הבעיה, לא? למה? לא, הפתרון. הפתרון המהיר, כאילו, רק... אבל מה לא פתרון מהיר? אם הגעת למה שאתה רוצה. נגיד שמישהו אומר לך, תקשיב, יש לי רכב, עכשיו תיסע בו, אתה אומר לו, רגע, אני צריך לדעת איך המצאת אותו, אני רוצה לדעת איך בנית את המנוע, איך בנית, אני אומר לך, זה ישבו 1,000 אנשים. עשו פעולות, אתה אומר לך את התשובה, אתה הולך לגוגל, אתה יודע כמה אנשים ישבו לחשוב כדי להביא לך את התשובה הזאת? ו-4,000 שנה. התכוונתי למישהו שרוצה לנהוג בלי ללמוד ליגה, אוקיי? כן. בסופו של דבר אתה גם צריך ללעוס, אבל למזלך הגרוע, למזלך הטוב, אתה צריך ללעוס. לכן אף אחד לא מחליף אותך באמת, אבל מכוונים אותך, אומר לך תקשיב, במקום ללעוס את האוכל הזה, מישהו כבר עשה את המחקר, עכשיו, אם אתה חוקר, אז אני אסביר עליה, בן אדם אומר, אין בעיה, אבל אני רוצה לחקור לבד, תחקור, אבל קודם תנסה קח טיפ, תנסה קודם את זה. אם לא יעבוד לך, תנסה את האחרים. אתה הבנת מה שאמרתי עכשיו? אני אומר כזה דבר. אתה נגיד אומר, אני רוצה לנסות לבד. אין בעיה, תנסה לבד, אל תאמין לי בכלום. הרי כתוב בספר, אל תאמין בכלום, אל תאמין בכלום. אלא מה? שאם אתה כבר מנסה, קודם תנסה את ההוא. ואתה אומר, אני רוצה לנסות, אני רוצה לנסות. בסדר, תנסה, אבל יש לך קודם, אני נותן לך טיפ, קודם תבדוק שם. אם לא תמצא אותו שם, תחפש בשאר החדרים. קודם תחפש אותו שם. בסדר, אני לא ככה אתה צריך לבדוק. תתחיל לעבוד. לא, אבל אתה לא מבין. תתחיל לבדוק ממה שאני אגיד לך. אני לא אומר לך, תאמין לי שזה שם ושכח. אני אומר לך, לך תבדוק קודם אם זה שם. כשאני הסתבכתי עם עצמי, אני אמרתי, תמיד שאלתי איזה סיבוך. אמרתי, קודם כל בוא נבדוק מה רבי נחמן אמר. הוא אמר משהו מסוים, קודם כל בוא נבדוק את האופציה הזאת. אם זה לא יסתדר, אני אעבור לאופציה אחרת. אבל למה לי לחפש, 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 לחפש? בסוף התברר לי אדם כל פעם שהוא אמר, הוא צדק, בוא נתחיל מה שהוא אומר. כל פעם שאלה לי איזה ספק, אמרתי, בוא נבדוק מה הוא אמר, או מה אני חושב שהוא אמר, בוא נלך על האופציה שלו. תבין? עכשיו, מה זה אומר פרקטית? מה אתה מבין, אדוני? איך אתה לוקח את מה שיש פה למה אתם צריכים שלך? איזה שאלות? מה שקשה לי. מי לשאול שאלות? נכון. אם אני אגיד לך שזה מציק לי? נמשיך לשאול, לא אכפת לי. אז תנסה. אתה מבין איזה כאב ראש יכול להיות לי מהסיפור הזה? בערך. מה יצא לי מזה בסוף? זה מה שאני רוצה, אם לא יוצא לו, היית רוצה. מה יצא לי מזה? שיהיה לי מצבה יותר מכובדת, מה יצא לי מזה? תגיד לי. אל תדאג, אז הרבנו... זה שאלה שאני באמת לא מבין. מה יצא לך מזה? אני כמו לשאול את אלוהים, מה יצא לך מזה שאתה מתחזק את כל המערכת? מה יצא לך מזה? מה יצא לאלוהים מכל זה? מה יצא לך מזה? אין שאלה כזאת, נראה לי, זה אותו. זה אותו דבר. כמו לשם, מה יוצא לאלוהים מזה שהוא ברא אותך? מה נותן לו שיש עוד מישהו בכדור שאוכל ושותה? אז כנראה שיש, יש משהו, יוצא לו משהו. אני נכון, עושה את זה מרוב שיעמום. יש קושיה חזק. אני לא מבין את זה. מי יודע? מי יודע? מי יודע? נכון. שואל יותר חזק. זה כמו שתשאל, מי ברא את אלוהים ולמה הוא ברא את עצמו? על זה? שאלה כזאת. ריכוז, הוא עכשיו. מה ההבדל בין בן אדם, נגיד, מספר? מה ההבדל בין בן אדם שקורא, מתחיל לקרוא את הספר 300 פעם, לבין מישהו שבא ואומר, כואב לי הרגל, תמצא לי פתרון. לא, בוא נדבר על זה רגע. הוא אומר לכאורה, לא משנה אם זה מה שרצית לשאול, אני אשאל את השאלה בשבילך. יש בן אדם שאומר, אוקיי, מה נעשה? כל בוקר נפתח את הספר של אליעד ונקרא. והמהדרין גם אומרים גם נראה הרצאה, והמחמירים אומרים נראה 3 הרצאות, בסדר? ויותר מחמירים גם מסכם את הסיכום, בסדר? שבוא, ויש אחד אומר, עזוב, אני לא יודע, אני אלך, אני אגיד לו שיש לי בעיה, תפתור לי. זה הכל. מי עדיף הוא שאומר, יש לי בעיה, תפתור לי. למה? כל השאר זה חומרי עזר, אני אסביר את הכוונה. אם אני מת, יש לך ספר לקרוא. אם אני לא קיים, יש לך ספר לקרוא. אם אני אומר לך, אני עסוק, יש לך ספר לקרוא. אבל אם אתה יכול לבוא לשאול אותי ויש לי עצבים בשבילך, אז תבוא תשאל. למה? מה ההבדל?
מה ההבדל? אני אסביר לך. אם לך היה מוח הכי מתוחכם בעולם, אתה באמת לא צריך אותי. אתה קורא בספר, אתה מבין ישר מה זה אומר אליך. מה הבעיה? שהספר הוא אף פעם לא בדיוק מה שקשור אליך כרגע. וגם אם כתוב שם בדיוק את מה שאתה צריך כרגע, לא בכך שהתשובה שכתובה שם מתאימה למה שאתה צריך כרגע. נגיד שיש פרק בספר, איך ליצור מוטיבציה. ואין לך מוטיבציה, ואתה לוקח את הספר, אתה אומר, אין בעיה, הנה. אתה אומר, מה אני צריך, איך ליצור מוטיבציה? בוא נלך לאינטרנט, אתר של ליד, איך ליצור מוטיבציה, נקרא. ואתה אומר, הנה אני אעשה. אבל מה אתה לא יודע? שנכון למצב שלך כרגע יש תשובה יותר אופטימלית. אתה מבין, עכשיו אתה, המוח שלך מתחיל להשתמש בחיקויים וזה, זה יותר טוב מכלום, אבל זה לא... לא מותאם. אבל אם אתה בא, אני אומר, זה בדיוק כפפה שיוצרה עבורך כרגע. כרגע סרקו אותך, הכינו לך את הנעל כרגע, זה לא שאם הנעל הזאת נוצרה אתמול ו... כרגע עושים לך סריקה, הנה כרגע זה מה שמדהים לך כרגע. זה הדבר הכי קרוב למקורי, אתה מבין? אז האפקטיביות של זה היא הרבה יותר גדולה. מה אתה מעדיף, לאכול אוכל טרי או לאכול אוכל שמלפני שבוע מה מקפיא? שעכשיו הכינו אותו במיקרו והוא הכי... לא, אם הוא היה במקפיא, חיממו אותו, אבל זה לא כמו המקורי. יש אחד שעכשיו, עכשיו שחטו את הפרה, עכשיו הלכו לצוד אותה בכלל, עכשיו שחטו אותה, הכל הסיפור קרה עכשיו. הוא ידבר למבנה הספציפי שלך. נכון, ולמה, ומה ההבדל לכאורה, מה ההבדל? אני אסביר לך מה ההבדל, אני אסביר מה ההבדל גם כן בין אם אתה... לא, רגע, שנייה. מה זאת אומרת המבנה הספציפי שלך כרגע? מה זה אומר? לכאורה, תשובה זה תשובה. אלא מה, שהתשובה היא לפי סך כל הדברים שלך כרגע. זאת אומרת כזה דבר, שאני באופן יחסי אמור להכיר אותך, ואם אתה מדבר איתי הרבה אז אני גם אמור להכיר אותך יותר, ואז התשובות הן מותאמות לסך כל מה שאתה יודע עד אותו רגע. זאת אומרת, זה לוקח את כל המושגים שאתה מכיר, את כל הפרספקטיבות שאתה יודע, ואני מלביש לך תשובה שמותאמת בדיוק לפי מה שאתה יודע כרגע. עכשיו, אתה בעוד דקה, זה לא אתה לפני 3 דקות. זאת אומרת, אם אתה, נגיד, תשאל אותי שאלה, אפילו אתה עצמך, כשאתה שאל אותי שאלה, נגיד, אתה תשאל אותי את השאלה הזאת היום, או תשאל אותי את השאלה הזאת לפני שנה, אתה ניתן לך תשובה אחרת. עכשיו, המבנה, עכשיו, השכל מאחורי התשובה הוא אותו תשובה, אבל התשובה היא לפי עולם המושגים שלך כרגע. עכשיו, אז באופן יחסי זה חוסך לך מאמץ להדביק את האינפורמציה למוח שלך, כי התשובה יותר מותאמת למושגים שלך. אתה הבנת? מה אתה הבנת? הבנתי, אבל אני לא יודע אם התשובה יותר מותאמת, שאתה כאילו מתאים את התשובה לפי עולם המושגים של האדם, בכל רגע ורגע. זאת אומרת, זה לפי איך שהוא מבין את הדבר, לפי העולם שלו. באותו רגע. באותו רגע. עכשיו, אם אתה לא היית משתנה בתפיסה שלך, אם נניח אתה לא משתנה בתפיסה שלך, אז אתה שואל אותי שאלה פעם אחת, מקליט ושומע את התשובה. אבל מאחר שהמוח שלך כל הזמן משתנה, ומאחר שאפילו אם אמרתי לך את התשובה פעם אחת, הפעם הבאה שאתה תשאל את השאלה, זה כבר לא אותו שאלה, כי זו שאלה אחרי שכבר שמעת את התשובה פעם אחת. זה אף פעם לא אותו דבר, כי אם אתה שואל אותי שאלה נותן לך תשובה, אז נגיד שלא הבנת, ושאל אותי את אותו שאלה, זה כבר בדיוק אותו שאלה. זה כבר שאלה בשקלול התשובה הקודמת. נגיד שמישהו אומר, רע לי, פעם ראשונה, זה תשובה אחת, אבל אם הוא כבר שמע הרבה ואומר רע לי, זה כבר שאלה אחרת, כי יש כבר, כי הרע לי הזה זה אחרי כל מה שיודע, עכשיו רע לי. נכון. אז זה כבר תשובה אחרת. כמו שגם אני אבוא לך, שאני גם יודע שרע לי, אני יכול גם להרגיש טוב. ועכשיו אתה תשאל שאלה, זה במקום אחר. וזה לא משנה אם רע לי ואם טוב לי, אז אם איך רע לי. אז זה במקום אחר. זה רע אחר. כי זה בפרספקטיבה אחרת, אז גם התשובה תהיה אחרת. ולכן הדבר האופטימלי ביותר זה לשאול פר סיטואציה, במצב האופטימלי ביותר בעולם, הכי אידיאלי זה היה פשוט, אתה בזמן אמת, אתה מתקשר, תקשיב, עכשיו אני צריך ככה, מה עכשיו להגיד, מה עכשיו לעשות, תסביר לי את ההיגיון של זה. כן. זה אופטימלי. אתה צריך להיות מוקד. לכן, אני לא מפתה, לכן אני משתדל גם לתת לך את האינפורמציה וגם לפתות אותך יותר מדי. אני שומע את זה, אני קטטוני. לא, אני אומר על העיקרון. כן. יש את אלה שאומרים, אני פוגש אותך כל יום שלישי. יש את אלה שאומרים, אני פוגש אותך כל פעם שאני צריך. אז הוא אומר, עכשיו אני צריך. ואז תפגוש אותי מחר, מתי שאפשר. יש כל מיני סיפורים כאלה ואחרים. טוב, אדוני, מה אתה הבנת לגביך? שאני צריך לפגש איתך. זה מה שהבנת? טוב, מספיק לי. אוקיי, באיזה נושא, באיזה עניין? פחדים וחרדות ושאיפות ורצונות. מה זה ייתן לך?
אתה תגיד לי לסוף. אתה תגיד לי לסוף. אז לא, לא הייתה לך כלום. כבר אתה מתרגל את האחרות עליי. זה רבי. סתם. אין כאן עדן, אוקיי? לקבל שכל חדש, להתפתח בצורה אחרת, כאילו. אני רואה מפה משהו. אתה רוצה להשאיר כאילו... כאילו פה נעשה איזה צעד וזה יקרה. לא, אני רוצה לפתור לעצמי בעיות, לשאול אותו שאלות. אתה גם צריך לעבוד. ברור. לא, אתה נותן לא לעבוד. לפי הגישה שלך. כן. מה שכן, תשים לב, תראה איך הוא יושב. מה? הכל בסדר. טוב. מה זה קטע? איך שבן אדם רוצה, הוא רוצה, הוא מדריך או לא דרוך? אפשר לתנות, אפשר לתנות. לא, פעם היה לנו כל מיני דיונים ודיונים. נכון, זה קשור, זה קשור בזה, זה קשור. לצורת ישיבה, אם אתה רציני לא רוצה. לא, אני ככה בגלל שאני שמן. בסדר, בסדר. תבוא, אתה תרוץ על ההליכון, ותוך כדי זה מדבר. אתה באמת, וואי, אתה יודע מה, זה באמת נושא מעניין, לאללה. שמה? שפת גוף, אם באמת, מה זה אומר? תראי, אם עובדתית, עכשיו היו מדברים איתו על איזו עסקה רצינית, הוא היה מתיישר. למה זה ככה? הגוף נהיה דרוך יותר? אני גם, כשאתה אומר דברים כאילו זה, אני קודם כל. כן. אני צריך כאילו להתרכז. בדיוק. אם זה לא, בוא נשכב ככה. אוקיי. אני קודם התיישרתי. לא, אני כאילו נגיד לך, כאילו עם עצמי כזה, אני בבולדת בלוש. בסדר, נו, בסדר, אתה בסך הכל בן אדם. אני רוצה להגיד לך שאחרי זה דיברתי עם ידיד שלי, ואמרתי לו, תשמע, אני יושבת וככה. רק תזכרי שאנחנו פה. לא? לא אומרת שמות כלום. בקיצר, אני יושבת ככה ומדברת, ואומר לי, אבל... אמרתי לו, ואז אליעד העיר לי שאני צריכה, מה, אני כאילו בחוף הים? לא, היא הפנה את תשומת ליבך. ואז הוא אמר, זה נכון, הראש שלך לא בעניין הזה, את לא מוקדת, את לא רצינית, לא רנית. כי את באה בחצי סטלבט. וזה עוד משהו שכח שלמדתי ב... אבל זה לא באמת סטלבט. את לא מסתלבטת עליי. לא, זה לא באמת סטלבט, אני רק קשה לי, אני לא יודעת בדיוק למה זה ככה. אני יודע, כי קשה לך ל... אוקיי, מה השכל שבדבר, שבן אדם ירצה עזרה, במקום לשבת מסודר, הוא יושב בסטלבט, מה יגר? אני אסביר לך. יש לכל דבר שכל, אני אסביר לך את התשובה. כי אם את יושבי ישר, את כאילו אומרת לעצמך, אני חייבת למצוא תשובה, ואז את מפחדת שלא תמציא את התשובה ואז תהיה יותר מאוכזבת. נכון. זאת אומרת, אני אבוא באווירה כלילה, אני אשב ככה בסטלבט, ואם יתפוס תשובה, יתפוס. אז לא כל כך. זאת אומרת, שיתפוס תשובה, אתה נעשה ככה אוטומטית כאילו? זה כמו אצלנו בחירות. אם אתה אומר, שלום, אתה אומר, אם אתה אומר, אם אתה אומר, אני עכשיו רוצה תשובה, ואני לא יוצא מפה בלי תשובה, אתה יושב ככה. נכון. ככה, אל, אני יוצא מפה עם תשובה, לא משנה מה. וכמו שיש כאלה שמתאמנים, אז הם מחזיקים, נגיד, סתם ראיתי סרטון כזה, מחזיקים דלי מים בצדדים, אבל מחובר להם לפה סכינים, כדי שאם כאילו הוא מוריד את היד, הוא אפשר לחטף עם הסכין. אין! אתה מחזיק את הדלי, אם אתה מוריד את הידיים, יש לך פה סכין מחוברת, כאילו אתה דוקר את עצמך. אתה לא יכול להוריד את הידיים. אבל יש לזה עוד המשך. אם אתה מח... אין! יש לזה המשך עוד. זה משנה, יש לזה המשך. כן. איזה מעיירות חברות, ישר מסתכל. כשאתה רוצה אתה עושה נקודה. זהו. אלא מה, שאתה לקחת את הסיכון. כי מי שלא רוצה לעשות, הוא סתם בלבל את המוח. מי שרוצה, היה עושה לבד. יש פחק. עושה. הנה, עכשיו הוא מבין לנו את הטרור שלו. שמבין מסוים, היא נכונה. אז מה זה אומר? שאתה עצלן. זה נכון, אז מה זה אומר? אני יותר? זה לא עצלן. אני רוצה את זה, שאתה לא עצלן. אם באמת היית רוצה עכשיו בית, היית עכשיו הולך ובונה בית. תקשיב לי, אני אמרתי לך כל הזמן, אני אין לי בעיה איך להשיג. אני רוצה שיהיה לי את האנרגיה לאסוף. זה מה שאני רוצה גם אבל. אז הנה, עכשיו בפורה, אם באמת היית רוצה את האנרגיה, היית רוצה אותה. לא, אבל זה משהו שבא, זה לא משהו שאתה כופה על עצמך. הנה, עכשיו מניפולציה. עכשיו אני משכנע את עצמך. אבל זה אמיתי. אז גם הוא יגיד לך, זה משהו שבא. לא, שאתה היית ילד, היית רודף אחרי בחורות, היית צריך אנרגיה, היית עושה את זה לבד. היום אין לך אנרגיה פשוט, מה? בגלל זה אתה לא עושה את זה. אני אתן לך דוגמה. הוא מבולבל, הוא מוצא קשר בין דברים שאין להם קשר. הוא מוצא קשר עליי, נכון. מה? תחשוב על זה. השלכה, השלכה. טוב, אתה רוצה לשאול משהו? כן, מה אתה רוצה להגיד? אני חושב... תמתין לי, תמתין לי עוד קצת, נו. עכשיו דווקא הוא עושה. בקשר לזה שהם הטומטום שאמרת? כן. אני לא הבנתי, נגיד אם יש ספר שאני קורא אותו. יש, אני, אם אני מתחיל לקרוא אותו ומסיים אותו, כאילו באותו בלי הספר. יש אפשרות אחרת שאני מתחיל לקרוא וכל 10 עמודים אני קורא ומפסיק. מה ההבדל, כאילו? אני זוכר אותם אותו דבר. השאלה היא ברמת הריכוז שלך בנושא. ריכוז? תומר, מה ההבדל בין לקחת ספר ולקרוא 10 עמודים להפסיק, עוד 10 להפסיק ועד לסיים, או לקחת מהעמוד הראשון על עמוד אחרון ללזוז. השאלה היא, כמה זמן הראש שלך היה מרוכז בדבר? אני חושב שזה
תראו, אני רגע רוצה להסביר לכם על משהו, תקשיבו. אותו שאלה למה שזה גם עכשיו, לגבי הישיבה, כמה זמן אני יכול להיות מרוכב בשיעור? שבח שבא לך, תקשיבו, אני רוצה לי משהו אחר. אני רגע רוצה לי משהו אחר, תקשיבו רגע. תקשיבו. בנושאים פיזיים, אומרים לך, ובצדק, אתה לא יכול להמיס על הגוף יותר מדי. נגיד שאתה עושה פעילות גופנית, אתה חייב לנוח בין פעילות לפעילות. אתה לא יכול להגיד, אני עכשיו נגיד, לדוגמה, נגיד שאתה רוצה להיות מר עולם, נניח. אז אתה צריך להרים את המשקולת של 100 קילו 1,000 פעם. אוקיי, אז תתחיל להרים משקולת של 100 קילו 1,000 פעם, ואתה טיק-טק מתעלף, מת, מבית הקרח, לא יודע מה קורה לך. זקים. יפה. אז הוא אומר לך, תקשיב, תתחיל בקטן, מתאמץ עוד קצת, תנוח, תן לשרים להיבנות, תנוח, תאכל, תנוח, ותנוח. בונים לך תוכנית. אבל יש מחקרים, בדיוק, רגע. יש מחקרים שמדברים על רמה. ויש מחקרים אפילו שאומרים את זה. לא, לא. ויש אפילו מחקרים שאומרים דברים אחרים. הכל נכון. עכשיו בוא נתקדם לתיאוריה שלי. התיאוריה שלי אומרת ככה. הכל, יש הרבה דברים. עכשיו נקיים לתיאוריה, מה אני אומר? אני אומר ככה. בדברים פיזיים, מצד ההגדרות של המערכת, יש לך לימיט, יש לך גבולות. ומאחר שיש לך גבולות, לכן אתה לא יכול להמיס על עצמך עד אין סוף. לא משנה מה אתה תעשה, תמיד יהיה לך גבול ליכולת שלך הפיזית, לדוגמה. ולכן, המערכת שלך מוגבלת, לכן אתה צריך לעשות הפסקות. לעומת זאת, יש את המערכת הרגשית-שכלית, שהיא לא מוגבלת ביכולת הקיבולת. יכולת הקיבולת שלך היא אינסופית. ולכן... מה דינה של מיומנות? זה עניין של אכזריות. כמה החלטת שאתה מתאכזר לעצמך, ושמה אין גבול. בעיקרון אתה יכול לשבת יום ולילה, ואתה לא צריך מנוחה, ואתה לא צריך פסקי זמן, ואתה לא צריך כלום. ככל שנסיים את זה יותר מהר, מצבך איתנו. זה הכל. אפילו מהיבט מסוים, כל פעם שתנח, אתה דופק את עצמך, אתה צריך לעשות העלייה מחדש. זה כמו נגיד שאתה מדווש בעלייה, ואתה אומר בוא נעצור. מה זה בוא נעצור? אתה צריך מחדש להתחיל לעשות עלייה, תעלה, תסיים אותה וזהו. סתם לדוגמה, כשהייתי בעברי... כן, אני צריך... רגע, לא, אני אסביר את זה עוד פעם. אבל רגע, אנשים שיש להם... אני אסביר את זה עוד פעם. אנשים שיש להם בעיה אחרי חצי שעה כבר לא יכולים, לא מרוכזים. הכל נכון, ולכן... אז מה זה אומר שהם לא רוצים? זה אומר שאת עשית מניפולציה. דיברת על אנשים באופן כללי, ואמרת שהם לא יכולים באופן מוחלט. אמרת אנשים, לא אמרת אני, ואמרת הם לא יכולים. מי החליט שהם לא יכולים? זה שעת אחד שהם לא יכולים, לא יכולים? אני אומר, הם יכולים, ואם ירצו, יעשו. אני שאלתי שאלה. את לא שאלת. אני כן שאלתי. את אמרת, יש וידאו, את אמרת, אנשים אחרי חצי שעה לא יכולים. את קבעת עובדה. נכון, אבל אחרי זה שאלתי שאלה. מה שאלת? שאלתי, כאילו זה עניין של, פשוט רצון, לא? לא, מי החליט שהם לא יכולים? הם יכולים. מי החליט שהם לא יכולים? הם מאבדים את הריכוז, מה זה לא יכולים? מאבדים את הריכוז, אני יושבת ואני מאבדת ריכוז, מה זה, אני ממציאה? מתבלבלים גם. אני מאבדת את הריכוז. לא, יש אנשים שיש להם קשר. הכל נכון. עכשיו בוא נתקדם. לא, נו, אתה לא עונה לעניין. אבל אני רוצה לשאול פה גם שאלה שאתה מביאה. זה נכון, אני לא עונה לעניין. עכשיו תקשיב לדבר הבא. אפשר כאילו לתת פה משהו? יכול להגיד אנשים שיש להם בעיית קשב וריכוז? את צודקת. אני מה שאני לא... את צודקת. אני מדבר רק על אנשים שאין להם בעיית קשב וריכוז. יש אנשים שהובחנו מדעית כסובלים מ-OCD, סובלים מ-HDHD, כל הזה, והם באמת לא יכולים. טוב, אנחנו לא ניכנס לזה. וכמובן שאני לא מתכוון לזה, כן? אתה אומר את זה באופן מוחלט. ואת צודקת. את בסדר. אבל בסדר. אני מבין את השאלה. מבחינתי, אל תקבלי את זה. את לא חייבת לקבל את זה. לא, אתה אומר כאילו, אתה... רגע, את רוצה שאני... דברים מסוימים, זה לא נכון. את רוצה שאני אסכים איתך? שאני אסכים איתך? לא. יפה, אוקיי. לא צריך שתסכים איתי. יפה, גם אני לא צריך שתסכים איתי. יפה, גם אני לא צריך שתסכים איתי. רגע, אני אמשיך. אני רוצה לחזור לחדד את הקודם. תראה. לי אפילו יש אינטרס שלא תסכים איתי, אתה יודעת מה כן תסכים איתי? לא נוכל אחר כך לדבר על זה, למה? כי אתה עשית מה שאני אומר, ואז תגיד למה שאני הגעתי, ואז לא נוכל לדבר על זה יותר, כי כבר הבנת את זה. לכן, יותר טוב שלא תסכים איתי, ואז לא תעשי את זה, ואז נוכל לדבר על זה עוד פעם. עכשיו אני אסביר, עוד פעם. ככה, במערכת הפיזית, בעיקרון יש אנלוגיה בין כל המערכות. עכשיו, כל מערכת שהיכולות שלך מוגבלות, אז הן מוגבלות ויש להן לימיט והתנ"ך באמצע וכו' וכו', חוקים כאלה ואחרים. אני מסביר לכם עוד פעם, לגבי השכל, השכל אין לו לימיט. היכולת הרגשית שלך אין לה גבול. לדוגמה, נגיד ביניים נגיד שמכניס את עצמו לדיכאון, הוא אומר, אופס, אני כבר יותר מדי בדיכאון, בוא נעצור. לדוגמה, נגיד שביניים נגיד אומר, אני אחקור את עצמי ואני נגיד אכנס איזה דיכאון מסוים. הכניס את עצמו לדיכאון כדי לחקור משהו, אז הוא מרגיש שהוא מעמיס על עצמו והוא אומר, לא, אני מעמיס על עצמי, פוס. זה לא נכון. זה נכון בדברים פיזיים.
בדברים, בדברים נפשיים אין לך, לא צריך פוס. עכשיו, איפה פה הבעיה? אז אבל מה יקרה אם בן אדם ייכנס, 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 הוא יכול להשתגע. אבל למה הוא השתגע? כי הוא עשה פוס במקום הלא נכון. אם אתה ממשיך עד הסוף, אין מצב שהשתגע, אתה בטוח יוצא בצד השני בשלם. עוד פעם, אם בן אדם נגיד, מכניס עצמו נגיד לדיכאון וחוקר, נגיד, והוא יעמיס על עצמו, הוא מרגיש שהוא עומד להתחרפם והוא ימשיך פנימה, אחת משתיים. אם הוא ממשיך עד הסוף, הוא בטוח יצא בצד שני. יצא, והדבר היחיד שהוא התחרט עליו, זה למה הוא לא עשה את זה יותר מהר, יותר קודם. הוא אומר, איזה טיפה שאני חבל הייתי, למה חיכיתי כל כך הרבה, למה עשיתי הפסקות, מה אי אפשר לעשות יותר מהר, יותר קודם? אלא מה, איפה הוא יכול להשתגע? אם הוא לחץ את עצמו יותר מדי, ואז הוא עצר. כמו אחד נכנס לחדר ניתוח ועצר באמצע. אבל אין אדם יודע מתי הוא לוחץ את עצמו יותר מדי או לא. כשהוא מרגיש שהוא לא יכול להכיל את זה, אבל אני מסביר בפשיטות. אבל מצב... כאילו ש... אבל שאין גבול, אז כאילו... אני מסביר לך את החוקיות. החוקיות אומרת ככה, לנפש שלך יש יכולת אינסופית. אינסופית. אם את נצמדת לאמת, ואת אומרת, אני תמיד אחפש מה האמת או משהו כזה, לא משנה מה יעבור עלייך, אם את מחזיקה את ה... זה כאילו כמו קצה חוט כזה, זה הקצה חוט, מה האמת, מה האמת, אני בטוחה, מה האמת, מה האמת, מה האמת, אם את מחזיקה את הקצה חוט הזה, לא משנה מה יעבור עלייך, תרגישי שאת משוגעת, תרגישי ששדים רודפים אחריך, תרגישי שאת מעומדת אשתה, לא משנה מה, אם את מחזיקה, בטוחה, לא בטוחה, מי אמר, לא יודע, את בטוח 100% יוצאת בצד השני, 100% יוצאת חיה בריאה ושלמה, אפילו חוזרת לנו לספר על זה אחר כך, בסדר? אלא מה הבעיה, שבן אדם נכנס פנימה, אז הוא פתאום מחליט, אומר, עזוב, אין לי כוח להתקדם. מה זה אומר, נדפק לו במוח משהו וכו' וכו'. אבל אני מסביר לכם, שתדעו לכם, מבחינת היכולת של המערכת, המערכת בנויה למהירות אינסופית. כמו שאתה קונה רכב, יש לך תקופת הרצה. לעומת זאת פה אין תקופת הרצה. אתה יכול, ברגע הראשון שאתה עולה לרכב, לשים פול גז, אינסוף קילומטר, לא יקרה לרכב כלום. מערכת יש לה יכולת אינסופית. שים מהירות אינסופית, במרחק אינסופי, לא יקרה לה כלום. שום דבר לא יקרה לה. אם עכשיו, כאילו, שאני למדתי פסיכולוגיה... זה יכולות המערכת שלך. שאני רוצה כאילו לקרוא ספרים ולהבין. כשאני קורא ספר, פתאום אני רואה שאין לי קליטה. השאלה, אם אני אקרא ויקרא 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 ולמוד, וכאילו... כן. תכנס בזה, יענו, כאילו, לא פתאום אני עייף, ורוצה לישון, לא משנה, עייף. לא משנה, שכר חובות, לא משנה, מה קורה. יש לי דוגמה לזה גם. כן. יש לי, זה פה בקטע פיזי, אבל זה לא עד הסוף שאתה רץ, מתעייף, ויש לך שלב שהגוף שובר את העייפות ואתה הכל מרגיש כמו... שאתה יכול לרוץ... ויש לך שלב שאתה מאבד את ההכרה גם, כן. לא, אז אמרתי את הדוגמה, רק בדוגמה הזאת. אתה צודק, אתה צודק. נגיד ששורפים לך שרירים, תמשוך עוד. אז פה גם כששורפים לך שרירים, תמשוך עוד, אבל יש הבדל. כי בפיזי אתה צריך לעשות פוס, כי יש מצב מסוים שאתה ממשיך עוד קצת, אתה מסיים בבית חולים. פה מצד האמת, אין גבול. תראה, בפרקטיקה, באים לבן אדם, אומרים לו כל פעם עוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת, ואתה ככה אנשים יותר קל להם. זה כמו שדיברנו קודם, למה לך לסכן הכל? תסכן קצת, תסכן קצת, זה בפרקטיקה. אבל שתדעו לכם שמבחינת היכולות של המערכת, המערכת בנויה לעמוד בעומסים אינסופיים. היא יכולה לקרוס רק אם אתה לא תסמוך עליה. אם אתה תגיד לאלוהים, תקשיב, אני סומך עליך, לא יקרה לך כלום, אבל מה יקרה אם פתאום באמצע תגיד, אופס, אני לא סומך עליך. מפה יש לנו... הוא עזב אותך ולכת, פתאום נפלת מהעננים. אז סליחה, יש לנו פה בעיות אחרות, למה אורגלנו להבין שאנחנו גייבים אחרי זה. הנה, עכשיו תאשים מישהו אחר, אורגלנו. לא, אתה פעם אמרת, למה אנחנו סובלים, כי אנחנו... רבי נחמן אמר ככה, תקשיב, רבי נחמן אמר ככה, אם בן אדם יהיה בטוח ב-100%, אם בן אדם יבטח באלוהים ב-100%, שיהיה לו מה לאכול, יהיה לו מה לאכול. עד כדי כך, שאפילו אם אתה תשב במדבר, במדבר, אתה תגיד, אני בטוח 100% שמחר בוקר יהיה לי פה אוכל, יהיה לך פה אוכל. אבל בטוח ב-100%. מה רבי נחמן אבל אמר? אמר, אבל יש סכנה גדולה אם אתה פתאום נופל כחוט השערה. זאת אומרת, אם אתה נגיד בטוח, אתה אומר, אין, אלוהים, אני סומך עליך מחר, אם אתה רוצה שאני אחיה, אתה תסדר לי אוכל. אתה, אלוהים, אם המציאות רוצה שאני, אם המציאות החליטה מחר אני חי, אז אני אחיה עכשיו, תמצא את הדרך לאחרות אותי. אם החליטה שמחר אני מת, תמצא איך אני אמות, נכון? אתה אומר להם, תקשיב, אם אני צריך לחיות מחר, אני בכל מקרה אחיה, נכון? אז אני, אני מחר לא עושה, אני לא עושה כלום, מחר יהיה לי פה אוכל. עכשיו, אם אתה בטוח מאה אחוז שיהיה לך אוכל, זה לך אוכל. אלא מה הבעיה? שאם אתה מחר תקום בבוקר ולא תמצא אוכל, ואתה תגיד, אופס, אין לי אוכל, אולי אני אסתכל ימינה, אולי משם יבוא, ושכחת שמישהו אחר צריך לשלוח לך את האוכל, אומר, אז אתה לא סומך עליי, נכון? תסתדר לבד. ואז גם לא עבדת, וגם עכשיו לא שמחת על אלוהים, גם כאילו דפקת את זה. אני אסביר עוד פעם, זה כמו נגיד שמישהו,
אתה אומר לו, סמוך עליי, אני מעביר לך את הנער. כן. הוא מטפס עליך, אתה סוחר אותו. אז פתאום באמצע הדרך אומר, עזוב, אני לא סומך עליך, תוריד אותי. הוא אומר, מה אני אוריד אותך? אני באמצע נער, אומר, עזוב, אני לא סומך עליך. אתה אומר, טוב, אני אוריד אותך. אז הוא תובע. עכשיו, אם הוא היה מלכתחיל אומר, אני לא סומך עליך, הוא לא מסתבך בזה. ואם הוא היה סומך עליך עד הסוף, הוא היה עובר צד שני. בגלל שהוא היה חוכמולוג, הוא אומר, אני סומך עליך, פתאום הוא התחרט. אז הוא נפל. אותו דבר לגבי האמת. אם אתה אומר, אני הולך עם האמת עד הסוף, עד הסוף. אנחנו שקרנים לפעמים, אני לא מבין, מה אנחנו עושים לעצמנו? למה לפעמים? כל הזמן? כן, למה אתה עושה הנחות? אם אתה אומר, אני הולך עם האמת עד הסוף, לא יקרה לך כלום. את חופשייה, נשמה. אני פה יש... אני רוצה פה להגיד לחדד משהו אחד. זה הבנתי מה שאתה אומר שיש לך בחוויה האינסופית, בסדר? אבל השאלה היא עכשיו דוגמה, אני רוצה לזכור דברים. לזכור? לזכור. אם היה חשוב לך, היית אדם זוכר אותם, היית חוזר, אתה זוכר איך קוראים לך? כן, כשחשוב. השאלה, אם לדוגמה, השאלה שלי, אם אתה כאילו, יש כאילו, אני שואל שאלה שאני יודע בדיוק בערך מה תגיד, יש כאילו סף לקיבולת, כאילו, זאת אומרת שאתה, כדי, יש אחד, אין לו בעיה, הופך להיות פרופסור גם בזה וגם בזה, ויש אחד, עד שהוא היה דוקטור, לקח לו שנה, כאילו שנים. רבי נחמן אמר ככה, ואתה לא יכול לתפוס אינסופי. איך תתפוס אינסופי? מה זה התורה? השכל של המציאות. כי אתה מבלבל אותי, יש לי קטע שאני... אתה מבלבל אותי או אני מבלבל ממך? אני מבלבל בקיצור. יפה, אוקיי. אתה מדבר על אלוהים, תורה, אני פתאום חוזר לדעת בראש שלי, אתה מבין? מה שלך? אז אולי אתה... בסדר, בגלל אני שואל. אוקיי, עכשיו בוא נתקדם. רבי נחמן אמר, התורה היא אינסופית. מה זאת אומרת התורה? השכל שיש פה בעולם הוא אינסופי, שכל הזה, שכל הזה, הוא אומר, איך בן אדם יכול לתפוס הכל? הוא אומר אבל ככה, אם אתה בן אדם גשמי, אתה לא יכול לתפוס הכל, כי יש לך גבול, יש לך שכל, יש לך אומרך, זה הקיבולת, אתה יכול להכניס רק ככה, תלמד את זה, אתה לא יכול ללמוד את זה, תלמד היסטוריה, תשכח גיאוגרפיה, תלמד גיאוגרפיה, תשכח פיזיקה. הוא אומר, אבל מי שהוא בן אדם רוחני, שהוא עושה עבודה מסוימת עם עצמו, אז הוא רוחני, זה לא תופס מקום. אז אתה יכול להכניס הכל פנימה, אין בעיה, מה תכניס הכל פנימה? כי אתה רוחני. מה זה אומר רוחני? רוחני זה חושב בצורה מופשטת. זה שיש לך את החשיבה של המהות של הדברים, לא של הדברים, של הצורות. אם אתה אומר, אני צריך לדעת את כל השמות של כל האנשים בכיתה, לא יכול לדעת את כולם, אתה לא יכול לזכור את כל הספר הטלפוני בעמוד הראשון, נכון, לא יכול. כי המערכת שלך מוגבלת. כן. גם עניין של זיכרון? כן, אבל יש לך לימיט, כי המערכת מוגבלת. איך לימיט? כי השכל מוגבל ברמת הצורות שלו. כי זה ידע של צורה, זה לא ידע של מהות. אז איך יש כאלה שהם גאונים באמת, שהם יכולות... התשובה, כי אין להם יכולות אחרות. אלה שזוכרים הרבה מספרים, אז הם לא זוכרים שמות של אנשים, אז הם יש להם סיפות אחרת. אז זה יכול להיות שזה מוגבל. אז אני מסביר לך, כי גם השכל עצמו תלוי למה אתה משתמש בו. אם אתה משתמש בו לדברים מוגדרים, לדברים הלא חשובים בחיים, אז הוא מוגבל. השכל שלך מוגבל להבין את מה שהוא לא צריך להבין. את מה שהוא צריך להבין הוא לא מוגבל, גם אם זה הכי קשה בעולם. עוד פעם, אם את אומרת לשכל, תזכור לי את ספר הטלפונים, אם יהיה הכי חשוב לך, תזכרי, כן? אבל תגידו, תזכור עוד ספר טלפונים, הוא קרס. בסדר? אבל את גם לא צריכה לזכור את ספר הטלפונים. אבל אם את תכווני את עצמך למקום הנכון שכל, תסביר לי בבקשה איך אני נהיית מאושרת. גם אם זה נראה לך יותר קשה מלזכור את כל ספר הטלפונים, מאחר שהוא צריך את זה, יש לו את הפתרון. כל כך הבנתי. כי במסגרת השכל, למשל, יש אנשים שיש להם אנשים גאונים בתחום מסוים, זה הכל במסגרת השכל. אז איך זה שאליהם יש לי אפשרות, הרי השכל... אבל גם השכל שלהם מוגבל, אין מישהו שדובר מהשפות. אבל הם יכולים להגיע למרחקים, זיכרון למשל. אבל באופן מוגבל, אבל זיכרון זה בא על חשבון משהו אחר. אנשים שיש להם יכולת זיכרון, זה על חשבון יכולת הבנה. זה משהו על חשבון משהו. איסוף תסרוכים שאתה אומר... כל בן אדם שיש לו יכולת זה על חשבון משהו אחר. אתה צריך להחליט לאיפה אני משקיע את המשאבים. אתה לא יכול לפתח יכולת זיכרון, לפתח יכולת הבנה, יכולת זה, יכולת זה. יכולת קשב וריכוז, יכולת רגשית, יכולת זה, כי משהו על חשבון משהו. אבל עם המשהו אחר, כשאני אמרתי, והיא שאלה שאלה נכונה, התשובה גם ההבהרה נכונה. לשכל אין מגבלה ברמת המהות של הדברים. זאת אומרת, מצד האמת, אם אתה תגיד, אני רוצה לזכור את כל ספר הטלפונים, ואתה תשב לבדוק מה הנוסחה לזכור את כל ספר הטלפונים, אז אתה תזכור את כל ספר הטלפונים. אם אתה תהיה כמו חמור ותגיד, טוב, אני אלמד את זה הרבה מימד שאני אזכור,
תתפוס בעמוד הראשון, בעמוד השני, בעמוד השלושים, שכחת את העמוד הראשון. אבל אם אתה תגיד לא, אבל אם תגיד לא, אני צריך למצוא את הפרינציפ שיעזור לי לזכור את כל השמות של ספר טלפון. אני מתחפש את זה, אתה תזכור את כל הספר טלפון. יש לו את השיטות, אתה יכול. אם אתה צריך לזכור את כל הספרי טלפונים בעולם, מה השיטה, יפה, אז אני אומר לך שאם אתה תרצה אתה יכול, אבל בתנאי שתמצא את השיטה. זאת אומרת, לדבר השיטה זה נוסחה. נכון. אם תמצא את השיטה, אתה יכול כל דבר. תראו, נתתי לכם כיוון, בסדר? כיוונים. ששאלה. כן. קודם כל, לגבי רבנטמן, יש מקום שכותב, דווקא שהוא אומר, שלא יבטל את עצמו לגמרי, שלא יבטל עם קודם זמנו. איפשהו, נו. זה לגבי מה שנראה קודם. רבי נחמן אומר שכשבן אדם מתפלל ובתפילה הוא מרגיש דבקות לאלוהים, אז הוא צריך לדעת לעצור את עצמו כדי שפתאום הנשמה שלו לא תצא החוצה, שהיא תשאר בחיים. הוא אומר, אל תרוג את עצמך, עד שאלוהים לא ירוג אותך. זה נכון, אבל למה? כי אתה עושה את זה בצורה לא נכונה, זה דומה למה שאמרתי לקודם. אם היית עושה את זה בצורה נכונה, אז לא היה לך את השאלה הזאת מלכתחילה. עוד שאלה. תבנת מה אמרתי? תראה, כי מצד האמת, אתה גם לא צריך להגיע לשום מקום בכלל. אתה מבין? זה איפה אתה מנסה להגיע, איך תמות? אתה כבר זה בסדר שאתה חי. מה זה להתפלל? להתפלל הכוונה, אם אתה מנסה להתפלל באיזה מובן, מה שרבי נחמן הסביר, רבי נחמן הסביר במובן שהנשמה כל כך רוצה להתקרב לאלוהים, עד כדי כך שאתה מרגיש שאתה ממש, הנשמה עומדת לצאת מהגוף. מה זה אלוהים במשפט הזה עכשיו שאמרת? שם זה יותר מובן דתי. אז פה אני מסתבך כל הזמן, יש לי בעיה עם זה. בסדר, אז הנה שאלת ואמרתי. אז מה זה המובן הדתי הזה? אולי תיתן לנו, תן לי מה הוא רוצה לך. כי לפעמים אני חושב שהוא התבלבל גם פה. אני מסכים איתך, גם הוא התבלבל. קצת אבל, אתה יותר. הלאה, תמשיך. עוד שאלה. לגבי מה שקודם נאמר, אם אדם יהיה יסמוך נגיד על אלוהים או משהו, או על עצמו לא משנה, באופן מוחלט, אז מובטח לו שישו. אבל אני חושב שאם באמת בן אדם סומך, אתה הלכת על המובטח שישוב, אני אמרתי מובטח שיגיע, אמרתי גם ישוב. מובטח שיגיע, מה חשוב לך, לשוב או להגיע? כן, להגיע. עכשיו, זה אני מדבר. עכשיו, אני שואל, אבל בעצם אם באמת אדם בוטח... אז הוא כבר הגיע. זה כבר לא משנה לו. נכון, זה מה שאמרתי קודם. זה בדיוק מה שאמרתי קודם. זה בדיוק מה ששאלת אותי קודם, זה בדיוק את התשובה. אז איפה הוא אמץ פה? שנייה, שנייה, שנייה. קודם, אתה רוצה את האמת, אתה לא צריך להתאמץ. לא, זה מה שאני אומר. אבל אתה אומר, לא יכול להיות. שנייה, שנייה, שנייה. אבל לא, זה השתמע, שכאילו, אם הוא לא ילך עד הסוף, אם הוא לא ילך עד הסוף, יכול להיות שיצא משוגע. אם ילך עד הסוף, לא יצא משוגע. נכון. אבל לא, זה לא אבל מהות הדבר בעיניי. עוד הדבר, כאילו אם באמת הוא ילך מוכן ללכת עד הסוף, זה לא משנה בכלל. המהות של המסר, נכון, זה כבר הגיע, אם אתה מוכן ללכת עד הסוף, כבר אתה לא צריך ללכת לשם. אם אתה מוכן לוותר על הכל, אתה לא צריך לוותר על שום דבר. אבל תקשיב, אם אתה מוכן לוותר על הכל, רק אוהב, אתה פטור, סיימת את המשחק. אין איזה שום משמעות גם. תקשיב, המהות של מה שאמרתי קודם, אני רוצה להבהיר, המהות של מה שאמרתי קודם היא להסביר לך על היכולות שיש לך. אל תזלזל ביכולות שלך. זה הכל. נגיד שיש לך איזה פחד ואתה מתמודד איתו, אתה אומר, אני חייב לברוח ממנו. אל תזלזל ביכולות, תראה לך, יש בתוכך אלוהים גדול שהפך, שכרגע הוא חושב שהוא לא יכול. כאילו, אל תזלזל בעצמך. אל תזלזל בעצמך ביכולות השכליות שלך או הרגשיות. נגיד, בן אדם יש מצב רגשי, אומר, אני לא יכול להכיל את זה יותר. אל תזלזל בעצמך. כן, אבל יש לך משהו על זה? כן. לא, נגיד, אבל יש מצב נפשי בן אדם. נגיד לדוגמה, נגיד שאנחנו מדברים, נגיד, ופתאום אתה מרגיש לחץ, אתה חייב לצאת לעשן, אתה אומר, אין, אם אני לא מעשן, אני משתגע. נגיד, דוגמה. אל תזלזל בעצמך, תגיד, כן, אני יכול לשבת ולא לעשן, הכל יהיה בסדר. כי אם אמרו את שבי פה חצי מיליון דולר... מצד שני, לזלזל בעצמה, אם היא תשב פה, זה גם לזלזל בעצמה. אם תהפוך את זה לצד השני. מצד שני, יש לנו בחירה חופשית. אנחנו נהנים. נו, תמשיך. אבל לפעמים אדם דמיוני... גם לסבול קצת, מה רבה לסבול? לסבול, קצת, קצת לסבול. נו. אבל לפעמים אדם כאילו בחיים שלו הוא נכנס למצב נפשי מסוים ש... כאילו... מצב נפשי מסוים שהוא כאילו שוכח הכל נגיד. אז כאילו... הוא לא שוכח הכל, הוא שוכח את כל מה שלא רלוונטי. אם שכחת משהו, סימן שלא היית צריך... אם שכחת משהו, סימן שלא היית צריך לסגור אותו מלכתחילה. כן, אבל אני אומר... ושמעת מה אמרתי?
אם שכחת משהו, סימן שיותר טוב ששכחת אותו, כי הוא בכל מקרה לא שווה. כן, אבל אני אומר... אם הוא הטוב, לא היית שוכח אותו. אתה לא שוכח דברים טובים, רק דברים רעים. אם זה הפתרון טוב, לא היית שוכח אותו. אם נגיד לדוגמה, נגיד שאני נותן לו הרצאה איך למכור, והוא מגיע בזמן אמת, והוא שוכח מה שהסברתי לו, סימן שהוא לא הבין מה הסברתי לו. כי אם הוא המבין, הוא לא שוכח. אם הוא היה מבין בדיוק, אם הוא המבין, אולי השוכח. אם הוא המבין בדיוק, אולי השוכח. אם שכחת, כנראה שלא הבנת. סימן שזה לא היה חשוב. מסביר לך שמצד האמת, הרע שגורם לך לשכוח את הטוב, זה כי הטוב לא באמת היה טוב. אם הטוב היה כל כך טוב, איך שכחת אותו? אני מתכוון לדבר על היבט אחר. מה אתה אומר? על היבט של, אני לא יודע אם האדם שולט על עצמו באמת. אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק, בן אדם לא שולט על עצמו ולכן אין שום דיון. אתה צודק, האדם אין לו בחירה חופשית ולכן הדיון נגמר. זה מה אמר, נכון, אין בחירה חופשית ולכן הדיון נגמר. אז זה מה שאתה רוצה שאני איתך. הוא אומר, לבן אדם אין בכלל בחירה חופשית. לא, אני שואל איך ואתה מסביר מצא נפשי כזה שאדם לא במודע שלו. אז מה השאלה? מה לא במונח שלו? בוא, נגיד אדם נקלע למצב נפשי מסוים. נו. אז הוא יכול להשליך על ההחלטות שלו בחיים. אז? אולי מי הגורם, מי גרם את ההחלטה, את המצב הנפשי? הוא. אה, כן? כן. אבל כן. אלה שיכולים... תגיד את זה בכזה ביטחון. אלה שיכולים בסכיזופרניה, למשל. אתה מפריע לך ביטחון שלי? למשל, סתם דוגמה. בשביעה הוא אומר גם הפוך, באותו ביטחון. מה? מפריע לך ביטחון שלי? הם אחראים לזה. כן. לא רק הם? וואלה. את צודקת, סליחה, אני מתנצל, לא רק הם, גם הפסיכיאטר שאמר להם שהם חולים. ואין כימיה, אין את הגורם הכימי. אין. בכלל? בכלל. נו, גם לי יש חולות בראש. אומר לי, תעבוד. את יודעת, זה טוב, זה לא טוב. יש לפעמים אנשים שבאים לפה, שיש להם סכיזופרניה. יש להם את התעודה והכל מסודר, את האשפוז, את הקצבה, הכל. אבל כשהוא בא לפה, אמור לו, תקשיב, פה זה לא פסיכיאטר ולא פסיכולוג, אל תעמיד פנים, פה בוא תהיה רציני. אתה רוצה, אז הוא מפחד. אתה לא מכיר סכיזופרנים רציניים, אז כנראה. אתה מכיר אנשים שיש להם... את מתכוונת לומר שאת עוד לא מכירה מה אני מכיר, נכון? זה מה שהתכוונת. אז למה הם מתאבדים? אני רק אתבלבל. הרבה מהם מתאבדים. יש אנשים שאי אפשר לתקשר איתם בכלל. אני מתכוונת לומר שאת לא יודעת איך לתקשר איתם. אתה יכול לתקשר איתם. ברור. כן. מה, מפריע לך? למה הם מתאבדים? לא, זה נשמע לי סתם, בסדר, אתה אומר, כן, כן, אתה קובע... אז מה האינטרס שלה? מה האינטרס שלה? היא רואה שהיא לא יכולה. לא, היא רואה שהיא לא יכולה. מה, אתה גם הוא יכול ואני לא יכולה? לא, אין אפשרות. משהו שבא לך כאילו בטוח לא לעשות. לא, אני מדבר כאילו זה מופרך מבחינתי. תגידי לי, איך את חושבת שאני מתקשר איתך? אתה חושב שאתה נכנס עכשיו לבית חולים, לבית חולים, בית משוגעים, ויש סכיזופרן שמדבר עם קירות, והוא בכלל מודע לקיומך, ואתה אומר שהוא בעצם יוצר את המציאות הזאת, ואתה יכול להוציא אותו לדעת שנייה מהמצב? אז תן לנו דוגמה למשל, תסביר לנו את זה, זה מסקר לנו. אני אתן לך סיפור. סליחה, למה אני אומר? אני אתן לך סיפור מכמה החיים. אני מכיר מישהו שעכשיו ניסה להתאבד. אני אתן לך סיפור מכמה החיים, אתן לך סיפור מכמה החיים. נו. פעם היה איזה מישהו מאוד עשיר, הבן שלו השתגע, מה חשב? הבן שלו השתגע, מה הבן שלו חשב? חשב שהוא תרנגול הודו. שמעתי את הסיפור. יפה, עכשיו הבן אדם הזה חשב שהוא, עכשיו מה זה אומר פרקטית? חשב שהוא תרנגול הודו, עזב הכל, עכשיו הוא יושבים בשולחן לאכול, הוא הולך לרצפה, מתחיל לאכול פירורים, ואומרים לו, קום, קום. אמר להם, אין, אני תרנגול הודו, אתם לא תשכנעו אותי אחרת, אין דבר כזה. ובאו רופאים, אנשים, וזה, לא הצליחו לשכנע, אמרו לו, אתה משוגע, אמר לו, לא נכון, אתם משוגעים, אני תרנגול הודו, תוכיח לי שאני לא תרנגול הודו. איך תוכיח לו שלו? הוא אומר, שתרנגול הודו, איך תוכיח לו? בקיצור, באו התייעצו איתי, אמרו, מה לעשות? אמרתי, אין בעיה, אני אטפל בו. באתי, אמרתי, לא, אמרתי, בסדר, מה אתה אומר, שאתה תרנגול הודו? אין בעיה, גם אני תרנגול הודו. באתי, ישבתי איתו מתחת לשולחן, אחר התחלנו לאכול אוכל, ואז אמרתי לו, אתה יודע, אולי, אתה יודע, נשדרג את עצמנו כתרנגול הודו, אולי נשים צלחת לתרנגול הודו, צלחת של תרנגול הודו. אז ביקרנו צלחת, שמו צלחת, ואז אמרתי לו, אתה יודע, ככה שדרוג, אמרתי לו, אולי נשים לתרנגול הודו גם כיסא. כיסא לתרנגול הודו, אתה מבין, לאט, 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 עד שהוא נהיה בן אדם נורמלי. אני רק רוצה להגיד שהמצב שלו המצוין, אם הוא תקשר את זה. זה ברבי נחמן נקרא, מעשה מהינדיק. אני אסביר לך, אם היית פה פעם קודמת, ואת לא היית פה פעם קודמת, דיברנו על הקטע של מי יכול לתת עצות לאחרים.
אתה יכול לתת עצות לאחרים רק אם אתה מבין אותם. הסיבה שהפסיכיאטר לא יכול לעזור לסכיזופרן או למי שזה לא יהיה, כולו מבין אותו. עכשיו אני אבוא לפסיכיאטר, נגיד סכיזופרן בא לפסיכיאטר. עכשיו אני אשאל את הפסיכיאטר, אתה פעם היית סכיזופרן? לא, אז איך אתה יכול לעזור לו? אתה לא מבין אותו, אתה לא מבין אותו למות, אתה לא מבין מה מניע אותו. רגע, רגע, אז אתה אומר שאתה היית סכיזופרן? כן. אז הוא אומר שהוא היה כזה. כן. אבל אני אומרת... אני לא מביא כלום עכשיו, אליעד, לא אמרתי כלום. אבל זה לא מדויק מה שאתה אומר, אליעד, עכשיו ברצינות, כי יש סכיזופרן. תגידי לי, את מנסה לעשות עליי מניפולציות, אני לא חושבת שזה מדויק. אני מדברת על עצמי, ברור ככה אני יודעת לדבר עכשיו. לא שאני מתכוונת לגבי עצמי. אז תלכוי תלמד לדבר אחרת. אבל אני. אל תגידי עליי, את אומרת... אבל אתה מדבר באופן מוחלט שאתה אומר, ואני מדברת עליי, וזה לא מוחלט מה שאתה אומר. לא, דיברת עליי. לא, כשאתה אומר כן, בטוח, מוחלט, מי אמר שזה מוחלט? אני. אתה? אל תאמיני לי, אמרתי לך את חייבת להאמין לי. אתה אומר באופן... אמרתי לך את חייבת להאמין לי, ואם לא תאמין לי, תהי בגיהנום? לא, אל תאמיני לי. אני אומר לך מה אני חושב, אתה חייב, אני לא מסכימה איתך, אל תאמיני. במקום איך אני אומר, יש לי בעיה, אני סובב בפחדים, בוא תעזור, בוא נראה... אני מסביר לגבי סכיזופרן, הסיבה שהפסיכיאטר לא יכול לעזור לסכיזופרן, הסיבה שהפסיכיאטר... שכל אחד יתמקד בבעייתו, אתה מסתובב? הסיבה שהפסיכיאטר לא יכול לעזור לסכיזופרן. והסיבה שהפסיכולוג לא יכול לעזור למטופל, והסיבה שרוב האנשים לא יכולים לעזור לרוב האנשים, זה כי אתה לא באמת מבין מה עובר לו במוח. כשהוא מתחיל לדבר עם קירות, מתי הפעם הוכנה שאתה דיברת עם קירות? מתי הפעם הוכנה שאחריך רדפו שדים שאף אחד אחר לא ראה אותם? לא קרה, נכון? אז איך תבין אותו? אתה חושב שהוא משוגע, איך תעזור למישהו שאתה חושב? אם אתה חושב שהוא משוגע, איך תעזור? אז אתה אומר קודם כל, אולי לחשוב שהוא לא משוגע בכלל? זה מה שאתה אומר? חייב לחשוב שהוא לא משוגע, אתה חייב לחשוב שהוא חכם, אתה חייב לבדוק איפה אני, אתה חייב לבדוק... אתה חייב לבדוק איפה אני כרגע בורח משדים שאף אחד לא ראה אותם, ולפי זה לא ראה אותם. אתה אומר לראות אותו כדי לראות את עצמך? חייב! בסדר, נו. לא, דווקא, זה תמיד מקובל. מה המקרים הקיצוניים שבכלל זה אנשים שמנותקים ומלימים גם, נו, בחייך. יש מקרים, אליה. את לא אלימה לפעמים. ממש. לא מדברת עליי, מה זה קשור להם? מדברת קיצוניים, קיצוניים. טוב, טוב, לא ניכנס לפרטים, אבל אני מסביר לך, אני מסביר לך שלא משנה איזה סכיזופרן תביא, לא משנה איזה מטורף, לא משנה איזה חול הנפש, לא משנה כמה הוא קוקו, כל זמן שהוא יודע להבדיל בין יש לאין, כל זמן שהוא יודע להבדיל יש פיל או אין פיל, אני יכול לדבר איתו, זה הכל. ולשכנע אותו להפוך אותו לחכם. כמוני, כמוני. אני פעם הבאה מגיעה לפה מישהו מבית משוגעים. במצב קשה ביוקר. בוא נראה. מישהו במצב קשה ביוקר. אז תשאיר אותו, אבל אני רוצה לבוא משלם. בהתקפה הבאה של אחי אני אביא אותו. בוא נראה. אולי, למה אתה מביא לפה את הכי חרס? טוב, על זה תדברו בהפסקה.